היה פה חורים. בסדר, עכשיו אנחנו לא נפתח את המים. לא לפתוח את המים. פה ראית, עשיתי לך גם רובה, גם זה. 24 שעות. יש לך עוד מקלחת. לא, לא, אבל לי אין בעיה. בדיוק. זה רק לילדים אנחנו משתמשים. תראי, אני גם עשיתי כמה דברים. גם פה סגרתי, פתחתי את הניקוז, אמרתי אולי מהפתח ניקוז, בורח מים. אז הוצאתי את הישן, נכון, ושמתי מילוי מסביב, כי היה רווח, הראיתי לו, ושמנו חדש. ופה רובה, את רואה לבנה חדשה? כן. וגם התמתי כאן, וגם לא תשים לי שטיחון, ואולי אני מעריך שלא יחזור, לא צריך לחזור. אם אין בעיה מצנרת, לא נראה לי שיש בעיה מצנרת, אם היה חלילה, היית יודע. לא שמה, אפשר... בגלל שפתחנו את המים. איזה? לא, יש שם קטע חום כזה, לא כדאי הרוב לשים שם. כן, אבל זה...